שלום לכם חברים שלי וברוכים הבאים ל-Left 4 Dead 2. אנחנו עכשיו במצב של זומבים, ואני פה עם יובל. היי, מה המצב? אוקיי, עכשיו אנחנו במצב זומבים, אנחנו לא בדיוק בני אדם עכשיו, אבל זה הרבה יותר כיף להיות זומבי כי יש לכם כל הרכאות המיוחדות הקטנליות האלה, נכון יובל? כן, לא כל כך כיף של זומבי. כן, אבל כן, זה גם יש לך קצת חיים, וגם אתה מת תוך שנייה. אתה חוזר לחיים, זה מה שכיף. כן, אבל גם בזה, גם בזה שמצילים אותך אצל האדם, זה קורה לך שלוש פעמים ואז אתה מת. אז יש לך שלוש ניסיונות, אבל האמת זה זומבי הרבה יותר כיף כי אתה חוזר לחיים, אתה צודק יובל. ועכשיו אני הייתי אומר, ויובל הוא היה אנטר. אני עד עכשיו אנטר. ועכשיו הוא הולך למות, כי אני רואה את השינויים נגמרו לחיים, בום, הוא מת. 66 נזק. מה אם הייתם מקבל את האלה שקשה לי לשחק איתם? הוא לא אוהב אותו. אוהו, דן אוהב אותו, צ'ארג'ר. הנה, במכה אחת עשיתי 30 נזק. אתה? אוכלו לאני אהבת את הבחורה ואת כולם? כן, ראית? שיה, נמדת אותם לעוף. וואלה. ראית הפעתי פור? התנגשתי בזריחה, נהלכתי את כולם. קיבלתי מזה מלא נקודות. ככה, בככה זה 30. אני סמוקר. איזה שומן הזה? אתה חייב לראות את עצמך יובל! אני יודע, ראיתי כבר. וואלה! אומייגה! אני עוקב אחריך, אתה כזה מצחיק! וואלה! וואה! לא! אתה רואה כבר, יאו, תמותה. אל תביא להם להמשיך, הם מגיעים לחצי שלנו. אנחנו הורגים עכשיו את זה, רשל. נו! הרגנו את רשל. אני זה, צ'ארג'ר ואני עדיין חי. תזוז! אני רוצה לפגוע בו! לא יוצא לי! נו! כן! כן! כזה קרוב! 36 נזק, יאללה! אני אוהב יותר את הספייטן, אני מביא הרבה נקודות! לא, אני נהיה נדקן. מניה. איזה לגי. אני ג'וקי. אוקי ג'וקי, מה אבא ג'וקי? טאנק. שיט, זה לא אני. על החיים. אני הורדתי אותו, תארץ פלשו. היי, הורדנו את כולם! נמצחנו. דקה נמצחנו. בטח. כמה זמן כבר עבר, יובל?
לא יודע. לא רואה, אנחנו נעשה את זה כמה דקות. וזה נקודות. בקושי הספקתי זה. לעשות משהו נזק קטן. לא עבד לי. בוא נראה כמה נקודות אני עשיתי ביעקוד. טוב, אז תקשיב חברים, קיבלנו 613 נקודות, הקבוצה שלנו, והקבוצה יריבה 592 נקודות. מעניין. היחיד שעשה עם הטנק נזק זה הוא. 312. איזה קצת. מה אתה רוצה באמת קצת? רק שיש מיורדים, יפה. כן, אני יודע. אוקיי, יאללה, אנחנו בני אדם, אני איתך? לא, אני לא איתך, איפה אתה? דקה, אני לא חי. כן, הנה, יאללה. לקחתי... שוט גם מהיר. M16 אתה אומר? מה אתה לוקח? שוט גם. סבבה, גם אני. אני לא יודע מה אני... וואו! יס, גו, גו, גו. יש לך חרב סמוראי, מאיפה הסתיקה את זה? חרא שלי שאני לא מוסיף. זה לא חרב סמוראי. מה זה היה? תצטער, תסתכל בצדדים בגלל אם אמרו יס גו גו גו, אז הם איפשהו בסביבה. לא! הנה מה שאני מתכוון. דקה. מי ששרח חיים, אני מרפא את עצמי, לוקח עוד פעם. תעזרו לי! אחר כך שעברה איתי אותך, באמת. היית יכול לראות לו בלשון. לא, הייתי רחוק ממך! בוא בוא. אל תביא להם להתקרב. אתה תמות! נו! שיט, פספסת אותך. נו! מה, לא צודק? אוהבים אותך, הם אוכלים אותך. תאמו ממך פעם אחת, אז תאמו ממך פעם אחת. אז תגיע לפה. ג'וקי, ג'וקי. אני. לא, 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 לא שוב. לא. תהרוג אותו. יש. לא רציתי להציל אותך, רק רציתי להרוג את הג'וקי. פתיחה, נק. מפקיר. פאק. איפה הוא קפט? נכון לך, בומר. אין כמה קילים על עושים בילל מיוחדים? שלוש כבר. הוא תחפה עליי. או! איפה יש לכם חרב? גם אני רוצה! איפה עסקתם את החרב? רגע, מצאתי אותה למטה. קלש לי קור. מישהו יכול לרפות אותי? הרגתי כבר ארבע מיוחדים. תודה. בקרוב זה נראה כאילו, או מיי גאד! מה היה כזה זה? אני הרגתי אחד מהם, אבל זה... F-time. מה? לא! דאק, תיכנק! תיכנק! הוא רוצה להרוג אותי? הוא רוצה כאילו לעשות לי קיקק בגלל שאני הורג יותר מדי מיוחדים, הוא חושב שאני אקר, הבנת? מה קצור? כמה מיוחדים אני הורג כבר? אני חושב שזה
אוויר. תעזור לי, אנת קפאת עליי. אני לא יכול לראות אותה. אומייגאד, נפלתי. איפה אתה? איפה אתה? אומייגאד, זה אתה זה. הנה. לא, לא, לא. לא. הנה, אני מציל אותך, אני מציל אותך. אני מציל, מה? יש, יאללה, בוא. יאללה, בוא. מה? אה, ראית אותו, הוא רוצה גם להיות כמו זה. אומייגאד, זה עוד פעם! ראיתם? בכל מקום! הוא עובר נראה לי חצי דקה והם קופצים מאיפשהו. כן, ראית? כבר אתה שמת לב איזה זום שחשבתי בו לבדיוק. אוקיי, נמשיך. אומייגאד, ראית? יש לי עין טובה. תוך שנייה, אתה בא לאיזה מקום חשוב? בום, הוא קופץ עליך. כך, יש פה חרב. איפה, איפה? ייחה! הכי כיף עם חרב, קטלני. נזל אותו מהתחת. וואי, זה טוב לשרוף אותו. אני לא אוהב זומבים לשרופים, אחרי זה משרופים אותך. איזה עיר, איזה עיר, יאללה, יאללה, אני ישתו. פיו, אני עם חרב. יש לי סקי. זרת האחרון, תראה לה. פיו, אבל! שו, שו חמוד שלי. הוא עכשיו יצא להם אותו דבר נקמה. פיזי. בטח, גם כל הלכת במקום. אבל פה אנחנו חייבים לסתכל.